אז מה הם בעלי החיים המוזרים ביותר בכל העולם? ברוכים הבאים לעוד סרטון של טופ טרנד. עולם הטבע הוא ללא ספק אחד העולמות המסתוריים והמעניינים ביותר שיש. בכל שנה מתגלים מינים שונים ומיוחדים של בעלי חיים. בסרטון הזה סיכמנו לכם את רשימת בעלי החיים הכי מוזרים שיש לטבע להציע. ואתם מכירים את הנוהל, לפני שמתחילים אל תשכחו ללחוץ ממש עכשיו על כפתור הלייק וההרשמה לערוץ. מספר 5. סוסון האצה. הסוסון הזה, שמוכר גם בשם דרקון ים עלי, הוא סוג של דג ימי שמשתייך למשפחת האבובוניים. היצור המוזר הזה נמצא אך ורק במים הרדודים והקרים מאוד של דרום ומזרח אוסטרליה. הסוסון הזה נושא על גופו ציציות שנראות כמו עלי עצה, כאשר המטרה שלהן היא לצורך הסוואה כנגד טורפים. הסוסונים המיוחדים האלה נמצאים לצערנו בסכנת הכחדה כיום בגלל זיהום הסביבה וגם בגלל איסוף של צוללנים אשר מקבלים מחיר מאוד גבוה בעבור בעלי החיים האלה. בעקבות האיסוף הלא חוקי הזה הכריזה ממשלת אוסטרליה על סוסון האצה כבעל חיים מוגן. מספר 4. צפרדעי הזכוכית, או בשמם העברי צנטרלוניים. הצפרדעים המיוחדות האלו משתייכות למשפחת חסרי הזנב. רוב מיני הצפרדעים הם בצבע ירוק, אבל הצפרדעים המדהימות האלו הן בעלות אור ששקוף לגמרי באזור הבטן. בעקבות השקיפות הזו ניתן לראות את האיברים הפנימיים של הצפרדע, כמו הלב, איברי מערכת העיכול והכבד. רוב הצפרדעים האלו חיות בסביבה של עצים ובקרבת נהרות ונחלים. אם תרצו לראות אותה מקרוב, תצטרכו לנסוע עד יבשת אמריקה, מכיוון שרק שם הצפרדעים האלה נמצאות. מספר 3. פקו אדום בטן. פקו אדום הבטן הוא מין של דג מים מתוקים, ממשפחת הפירנאים, שחי בנהרות אמריקה הדרומית. הדג הזה ממש מזכיר במראה שלו פירנה אדומה. הוא נחשב לדג גדול, בעל אורך של 88 סנטימטרים ומשקל של עד 25 קילו. אבל מה שהכי מיוחד בדג הזה זה השיניים האנושיות שלו. השיניים של הפקו אדום הבטן מזכירות אחד לאחד שיניים של בן אדם אמיתי. מספר 2. צפה השיחים. אין ספק שמדובר באחד הנחשים המדהימים ביותר בעולם. צפה השיחים הוא נחש צפה גדול וארסי בצבע ירוק, אשר מוסווה היטב בין עלי העצים שביערות אפריקה. הנחש הזה מגיע לאורך של עד 73 סנטימטרים, והוא בעל קסקסים שממש מזכירים עלים אמיתיים. המראה המיוחד הזה עוזר לנחש להסתוות בשטח בצורה כמעט מושלמת. צפה השיחים נפוץ מאוד באזור יערות אפריקה, ובדרך כלל יוצא לצוד בלילות. ומספר 1. ג'ירף היער. ג'ירף היער, אשר מכונה גם אוקאפי, הוא חיה ממשפחת הג'ירפות, אשר נחשבת למאוד ביישנית וחמקנית. יכולת הערכה של האוקאפי גבוהה מאוד, ומאפשרת לו לברוח במהירות בכל פעם שהוא מריח סכנה מתקרבת. האוקאפי פעיל בדרך כלל בשעות היום, ולא ממש חובב של חיי חברה. בדרך כלל הוא יתבודד למשך רוב החיים שלו. החיה הזו בדרך כלל מתרכזת בשמירה על עצמה ומוכנות לסכנה, ולכן לרוב תסתתר באזורי צמחייה ואזורים חשוכים. הג'ירף הזה נמצא בצפון קונגו בלבד, אבל תוכלו למצוא אותו גם בגני חיות מסביב לעולם. אז כמה בעלי חיים כבר הכרתם לפני שצפיתם בסרטון הזה? שתפו אותנו בתגובות. התשובה הכי מעניינת תוצמד לראש עמוד התגובות. אהבתם את הסרטון? תנו לו לייק עכשיו ואל תשכחו ללחוץ גם על כפתור ההרשמה לערוץ, תפעילו גם את הפעמון כדי לא לפספס סרטונים חדשים. נתראה בסרטון הבא.